יקב הסתם, ושיותר רואים את יקב הסתם. זה יקב ש... שבעצם זה מותג שעשיתי אותו בשיתוף פעולה עם אנשים מסוימים, עם יקב אותי באבן מנחם. הבאתי בעצם את הענבים מערי יהודה, חלקם מכרם בית זמרה, אבי וכורם, וחלקם מאבן מנחם. ואחרי לימודי היין שלי בעצם אשכרה אימצו אותי כדי לעשות את כל השיגונות שלי. ויחדיו עשיתי שיתוף פעולה מאוד מעניין, וכך נולד יקב הסתר. יקב הסתר זה משלים את הפורטופוליו שלי של חברת השיווק שלי, של שי שיווק. אני המשווקת של יקב אדיר ויקב לוי, אנשים מקסימים ומדהימים. וצירפתי את יקב הסתר. יקב הסתר קרוי על שמה של סבתי המנוחה, שהייתה אישה חזקה ומדהימה עבורי. כל הפרויקט הזה הוא אותו פשוט להעצמה נשית. שמות של הסדרות רואות על קבוצות כוכבים בשמיים שנקראות אנדרומדה, קסיופיה וורג'יו, שבעצם יוצרות מעגל של פריון בין האדמה ובין האדם ובין האדמה. סדרת אנדרומדה, יש שלושה סוגים. יש את היין הלבן, חצי יבש, יין שבלן, שהוא סוביניון בלאן, שרדונה ומאגרות סטרומינר, יין מעט מטקטן, כיפי, רענן, יין הרוזה, עשוי מענבי שירז וענבי קברני סוביניון, מקסים לקיץ, מאוזן, קלים, פירוטי. כל הסדרה הזאת בחרתי בעצם לתת לה תת של שמחה וגעגוע, וזה שבעצם מה שנוצר כשהיין היה ככה בעיצומו. סדרת קסיופיה, זה השם של מלכה, שידועה בשם יופיה הרב. בסדרה הזו את שני סוגים, עניין מרלו ושירז. שני העיינות הללו התיישנו 14 חודשים מחוויות אצל עולם צרפתי. יין באמת ארומטי, פירותי, נגיש, באמת חווייתי. בסדרת הוורג'יו, שבזה אתם הפרימיום. פרימיום של 24 חודשים, זה בלד של קברני סוביניון, מרלו ומלבק. יין זה מלווה עם שקיות מדהימות, בעצם שתפורות ביד, בעבודת יד, שבעצם עמותה שהתחברתי אליהן, נשים מקסימות שנקראות הופכות את היוצרות, זה נשים שיצאו ממעגל הזנות והסחר והסמים, והן היום בזכות עצמן עושות עבודה נהדרת, שהזכות כולה שלי שהתחברתי אליהן, ואני עושה את זה בתרומה לקהילה, על העצמה הנשית, שבעצם תופרית כל פרימיום מגיע בצורה מדהימה, עם בד מדהים, שבדיוק כאן יושבת פה המעצבת שעשתה עבודה שנכנסה ללב שלי, שרונה בן ארי. מגיע לה בהחלט הרבה מהקרדיט.